אחים יקרים, אלי ואסתר, ברכות ליום הולדת שלכם. גיל 70, זה אומר שאתם יפה, מתקדמים יפה. אז באמת שתראו הרבה נחת בחיים שלכם, מכל מה שבניתם וכל מה שיצרתם בחיים שלכם. ומה שאני יכול לאחל לכם זה ברכות של אלוהים על החיים שלכם, שכל הדברים יסתדרו ותיהנו מכל דבר ותתברכו בכל צעד שאתם עושים ביחד ולחוד. ועד 120, לא יודע אם זה מספיק זמן בשבילכם, אבל עד 120, והנה העוגה. יש! יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! אוהבים אתכם! זה סרטון ליום הולדת של אלי ואסתר, לכבוד יום הולדת 70. בבקשה. אלי ואסתר, חיכי לעם, יום הולדת שמח, המון שמחה ודרבוקים, המון בריאות ואושר. אוהבים אתכם המון, משפחת קרבני. מזל טוב לאלי ואסתר המכובדים והמיוחדים במינם. קודם כל, אסתר היא בחורה פעילה מאוד, וגם עדיין כאילו עובדת, שזה אני דבר שלא קורה לי כבר הרבה שנים. ואלי, שהוא פעלתן משפחתי מהדרגה הראשונה. וככה אנחנו מכירים אותם בתור מיוחדים, ושיהיו בריאים והכל טוב, ו... נקווה שיהיה שקט במדינה שלנו. קרים, יום הולדת שמח, המון אושר, בריאות, הצלחה, נחת מהמשפחה, מהילדים, מהנכדים. מאחלת לכם את כל הטוב שיכול להיות, ושכל מה שתרצו יתגשם, ושהעשור החדש יעבור בכיף ובנחת ובבריאות, ואני מקווה שיצא לנו להתראות יותר ביבנה, לא רואים אתכם בכלל. אוהבת המון. ילדיי היקרים, אני האימא המובילה שלכם והמטפלת שלכם בגיל ילדות. אנא, שאו את זה בכבוד. תאריכו ותהיו מתאימים לכבוד הזה שירשתם מאחותכם הגדולה. תהיו בריאים ויפים ותמשיכו הלאה. להתראות. אלי ואסתר, מזל טוב, יום הולדת 70, יום הולדת עגול. מה נאחל? הרבה בריאות. ואושר, ותהנו מכל יום שעובר. מאחלים לכם מזל טוב גם ממני ומהילדים. מקרדה, מזל טוב. 70 ללי ואסתר, מאחל מזל טוב משאולי ברקוטו. אוקיי, אז ככה, אז יש יום הולדת. שמעתי שיש יום הולדת ללי ולאסתר. הם בני 70, זה ממש... גיל יפה שצריך להתייחס אליו. אז מה אני אאחל לאלי ואסתר? זה תאומים נחמדים כאלה, שלא חסר להם כלום. הכל בסדר, אז בוא נחשוב. אני מתחילה במי שיצא ראשון, זה אסתר. ככה זה אצלנו, הבנות יוצאות ראשונות. אז אסתר היקרה, מה אני אאחל לך? ש... יהיה אותו דבר, הכל בסדר, הילדים שלך חמודים, נכדים מקסימים, הבית יפה, כל הזמן משתפץ לו, ודוד עושה חייל במונית, ובאמת, טפו טפו, הכל בסדר. אז שימשיך ככה ויהיה רק טוב, ורק שתהיי בריאה וחזקה, כי זה באמת הכי חשוב, ותמשיכי להיות... האחות הזאת שכולם שומעים לה ומדברים איתה, או האמא שכל הילדים סביבה והנכדים, ושיהיה לך רק טוב. עכשיו, לגבי אלי, גם אין לי מה להגיד, באמת אין מה להגיד. אז אולי שיהיה לו עוד נכדים ושיגור לידו הנכדים שלו, כי הוא כל כך אוהב... את המשפחה,
ושיחיה יפה עם, עם, עם דנה ורחל אשתו, ושיהיה להם חיים טובים ביחד לכולם, ושיהיה לך בריאות ואריכות ימים. זהו. בקיצור, עד 120. אלי ואסתר, הדודים הכי מגניבים שהיו לנו אי פעם. מזל טוב. לא יאמן שהם בני כבר 70. בני 70, כמו בני 50. כן, צעירים ברוחם. מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם, אוהבים אתכם. שיהיה לכם רק טוב ובריאות, ושניפגש כמה שיותר. אחלה דודים שבעולם. אם אבא היה נותן להם איזה צ'פחה עכשיו, לא? איך אומרים? נכון. שתישארו צעירים בנטה. שומר עליכם מלמעלה. שיקור. מזל טוב. מזל טוב. ביי ביי. בבקשה. אני מתחיל. אבא, יאללה. לחיי יקרים, אסתר ואלי, אשר מלאו להם 70 שנה, אני נרגש מאוד לברך אתכם, ואני במשך שנים רבות נהניתי מהתרומה שלכם למשפחה ולי, ואני מאמין ומקווה שעוד תסחבו איתנו 30 שנה לפחות, ואלי ימשיך להציג את ההיסטוריה המפוארת של משפחת סבי, ואסתר תלכד את המשפחה בכל האירועים בעתיד, ובזכותכם יש לנו משפחה מלוכדת, למרות שאנו מפוזרים בכל חלקי הארץ. בשמי ובשם אשתי היקרה שמחה, אני מאחל לכם אריכות ימים, זוגיות טובה והנאה מהנכדים. בכבוד גדול, סתם נכבי. איך היה, איך היה תאומה? עכשיו, מצרפת לדבר. לא, רגע, רגע, היא לא התחילה להקליט. לא, אני מקליטה, אל תגיד. יאללה, נו. אתה רואה באמצע, אתה... לא, אין לך, זה ספונסר. מצרפת לכל הברכות, ומקווה שאני אתראה יותר. מה יש לי? ניפגש יותר. לאסתר, את רוצה לאחל בריאות? בריאות לכל המשפחה. לכל עם ישראל. כמו כן, נעלה את זכרו, את זכרו של הנכד המפואר ארי, שהתוספת שלו למשפחה היא מזכירה לנו את קד פרשת המים. ובאמת נזכה לראות עוד נכדים בהמשך, נכון? נכדים ובני נכדים. בני נכדים.